שלום לכולם, ערב שבת קודש פרשת פקודי, אנחנו נמצאים בראש חודש אדר ב' וחשבתי אולי לדבר קצת על ענייני ראש חודש וגם ענייני פורים שאנחנו עובדים שבועיים לפני הפורים. נתחיל בעזרת השם בעניין הלל בראש חודש, גדרי אמירת הלל בראש חודש, ומשם גם אולי נמשיך להלל בפורים, למרות שלא אומרים הלל בפורים, אבל הגמרא באמת שואלת למה לא אומרים הלל בפורים, ומעניקה שלוש תשובות לשאלה הזאת, אז אנחנו גם נדבר בזה. הגמרא, מסכת ערכים, בדף י' עמוד א', הגמרא הזאת מופיעה גם כן, חלקה לפחות, מופיעה גם בתענית כ"ח עמוד ב', ובעוד מקומות. הגמרא שואלת, בעצם מבררת, מהם הימים שבהם גומרים את ההלל. אני חוזר שוב, גומרים את ההלל, לא קוראים את ההלל בדילוג. קריאת הלל בדילוג, אנחנו תכף נראה שזה מנהג שהתחיל בבבל בימי האמורה רב. כנראה שלפני כן לא היה לזה, לא הייתה לזה משמעות, לא היו קוראים הלל בדילוג. אלא יש ימים שגומרים בהם את ההלל, ויש בימים, יש ימים שפשוט לא אומרים בהם הלל בכלל. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יהודה צדק, 18 ימים שהיחיד גומר בהם את ההלל. ואלו הם, 8 ימי החג, כל מקום שכתוב חג בתלמוד זה סוכות, 8 ימי חנוכה, יום טוב ראשון של פסח, יום טוב ראשון של עצרת, שזה בעצם חג השבועות. יש לנו רק 18 ימים שבהם גומרים את ההלל, וכמובן בברכה. זאת תקנה, אמירת הלל היא מצווה מדרבנן לדעת הרמב״ם, אבל יש ראשונים שסוברים שאמירת הלל היא מצווה מן התורה. ככה סבר בעל הלכות גדולות. אמנם הרמב״ם דוחה אותו, ובמה שמתנגד לשיטתו, כפי שהוא כותב את זה בשורש הראשון של ספר המצוות. על כל פנים, זה אחת ממצוות הדרבנן החשובות, מהשבע התקנות דרבנן המרכזיות, שמשלימות את התרי"ג לכתר, כפי שאנחנו יודעים. אז יש פה 18 ימים שבהם גומרים את ההלל. 16 זה 8 ימים של סוכות ו8 ימים של חנוכה, ועוד יומיים. יום טוב ראשון של פסח ויום טוב ראשון של חג השבועות. ממילא, הגמרא רוצה לשאול, למה? ובגולה, אנחנו רוצים להזכיר מה קורה בגולה, אבל בכל זאת מוזכר, בגולה כ"א ימים, כי יש יום טוב שני של שמיני עצרת, של חג השבועות, יש חג הפסח, אז זה מוסיף עוד 3 ימים. אומרת הגמרא, למה בחג אנחנו אומרים כל יום הלל? כל יום גומרים את ההלל. ואילו בפסח, שם. ואילו בפסח לא גומרים את ההלל. הרי זה חול המועד. זה ימים, אין הבדל בין חול המועד של סוכות לבין חול המועד של פסח, נגיד לעניין איסור עשיית מלאכה. זה נקראים מקראי קודש בתורה. גם ימי חול המועד פסח וגם ימי חול המועד סוכות נקראים מקראי קודש. ולמאן דאמר שאיסור עשיית מלאכה בחול המועד הוא דאורייתא, שזו מחלוקת ראשונים מאוד מאוד גדולה. אז זה אין הבדל, זה יהיה אסור מדאורייתא במלאכה בחול המועד סוכות, גם בחול המועד פסח. מדוע איפה? בחול המועד פסח אנחנו לא גומרים את ההלל, וגם בשביעי של פסח לא גומרים את ההלל. וגם לא אומרים הלל בכלל, לפי ההבנה פה של הגמרא. לפני המנהג. אומרת הגמרא, יש פה גדרים ליום שבו אומרים את ההלל. מה ישנה בחג דאמרינן כל יומה, או מה ישנה בפסח דלא אמרינן כל יומה? אומרת הגמרא, דחג חלוקים בקורבנותיהן. דפסח הן חלוקים בקורבנותיהן. אז אם כן, הקריטריון הראשון לאמירת הלל, זה האם יש לזה דין של חג מצד הקורבנות שמקריבים. כל יום שמקריבים בו קורבנות ששונים מהיום שקדם לו, כל יום שיש בו קורבן שהוא שונה מהיום שקדם לו, אז זה מגדיר אותו כיום חג לעניין אמירת הלל. אמירת הלל קשורה בקשר אמיץ לחיוב הקורבנות. יום, נגיד יום טוב של פסח, יש בו קורבנות מיוחדים, מוסף של יום טוב של ראשון של פסח, ביום שלפניו לא היה בו שום קורבן. היה בו קורבן התמיד, הרגיל של כל יום. כיוון שהתחדש בו קורבן, נמצא שהיום הזה ראוי, הואיל ויש בו קורבן מיוחד, מצד שהוא חג, אז ראוי לתת ביטוי ולגמור בו את ההלל ולהלל את השם. מיד שואלת הגמרא שאלה, אם ככה, הנה, היום אנחנו נמצאים עכשיו ביום שישי.
יום שישי יש בו קורבן רגיל. היום יום שישי, היום זה ראש חודש, זה לא ראייה, אבל יום שישי רגיל, יש בו את התמיד של שחר ואת התמיד של בן ארבעים, שני כבשים בבוקר ושני כבשים בערב, אין בו מוספים, אין בו כל מיני קורבנות מיוחדים. שבת, מחר, קורבן שבת, זה יום מיוחד, עולת שבת בשבתו, על עולת התמיד. זאת אומרת, חוץ מעולת התמיד, אנחנו גם מקריבים עולת שבת, קורבן מוסף של שבת. אז אם כן, היינו צריכים לומר הלל בכל שבת, לפי הקריטריון הזה. הרי בפסח, הסיבה שאמרת שאתה לא אומר הלל, בגלל שאותו קורבן שאתה מקריב ביום טוב ראשון של פסח, הוא אותו קורבן שאתה ממשיך להקריב בכל ימי חול המועד, וממשיך להקריב את אותו קורבן גם בשביל של פסח. אותו קורבן. הרי היה לדבר, אם תתבוננו, אתם תוכלו לשים לב, שבחג הפסח, אנחנו מוציאים שני ספרי תורה. ובכל המועד סוכות אנחנו מוציאים רק ספר תורה אחד. יצא לכם לראות את הנקודה הזאת, להתבונן בנקודה הזאת? בחג הפסח אנחנו מוציאים שני ספרי תורה. בספר התורה הראשון אנחנו קוראים בו שלושה עולים וקוראים בו מעניינו של פסח. כל יום עניין פסח אחר. התורה מזכירה את פסח בכמה וכמה מקומות, לפחות בשמונה מקומות. אז אנחנו קוראים את עניינו של פסח. בקדש לי, יש הרי סדר, קדש בכספה, משך, זה לא ככה, משך תורה, קדש בכספה במדברה. יש טעם כזה שהגאונים כתבו נדמה לי, מה קוראים בכל יום ימי הפסח? קוראים את הנושא של קדש לי עם כסף תלווה את עמי, קוראים את פסח שני של פרשת בעלותך, יש סדר. זה כדי לציין את הפסח, אז כל הווריאציות, כל המקומות שהתורה דיברה על פסח, קוראים בכל המועד פסח. יש גם קריאה לבני חול, כל הבכור. אבל בנוסף, המפטיר הרביעי, הוא עולה בספר בפני עצמו, ספר שני. ושם הוא קורא את אותו קטע שחוזר על עצמו כל ימי הפסח, גם בשביל של פסח. אותו זה, ויקרבתם מי שעולה להשם, פרי בני בקר שיניים, זה מדגיש שהקורבן חוזר על עצמו. קורבן פסח חוזר על עצמו. לעומת זאת בסוכות. אנחנו מוצאים ספר תורה אחד, וחוזרים על אותה קריאה ארבע פעמים. וביום השני, תקריבו להשם, פרי בני בקר שיניים, ואל אחד, וכולי, סליחה, 14 פרים, 13 פרים, 12, 11, 10, הולך ופוחת, כי זה כנגד פרי החג שהולכים ופוחתים. נמצא שבכל, בעצם בקריאת התורה רואים את הביטוי. בקריאת התורה של סוכות אמנם היא חוזרת על עצמה, היא לא חוזרת על עצמה, בקריאת התורה אנחנו קוראים את אותו קטע ארבע פעמים. עד כדי כך שלפעמים שאני יוצא לי לקרוא בתורה בכל המועד סוכות, אז לשם הגיוון אני קורא כל פעם פעם ירושלמי, פעם מרוקאי, פעם אשכנזי, רק תימני, אני חסר לי רק ללמוד בתימני, כי אנשים כאילו, אתה יודע, זה חוזר על עצמו. זה כמו פרשת נסור. זה חוזר על עצמו. זה ראוי לגוון שם מדי פעם, לשנות קצת כדי שהציבור קצת יהיו במתח. אז אם כן, בסוכות אנחנו קוראים את, חוזרים על הקריאה ארבע פעמים, אבל כל יום זה קורבן אחר. קורבן אחר לגמרי. פה זה 13 פרים, 12 פרים. המספור הוא שונה. מספור הוא שונה. הואיל והמספור הוא שונה של קורבנות, נמצא שזה גדר של כל יום זה יום טוב בפני עצמו, לעניין הקורבנות, לכן ראוי לומר בו הלל גמור עם ברכה לכל יום טוב ממנו. ראוי לשאול, ראוי לבדוק את זה, מבחינה מהותית, מבחינה מחשבתית, למה כך מפני הדברים? מדוע הקורבנות בכל המועד פסח, הם חוזרים על עצמם כל יום אותו קורבן, עד כדי כך שלא אומרים הלל בגלל שזה המשך של יום טוב ראשון, ואילו בסוכות, כל יום מוגדר כביכול כיום טוב בפני עצמו. עודה ולא אבוש, לא בדקתי את הנושא הזה מבחינה מחשבית, אבל צריך לחשוב על הנקודה הזאת. אולי אתם אחר כך תחשבו מה ההבדל, למה זה ככה. ההבדל ברור, אבל שאלה למה זה ככה, אולי זה קשור לאופי של פסח מול האופי של חג הסוכות, אבל אני מעדיף לא לשלוף סתם תשובה מהשרבול, קודם כל צריך לעיין בדברים, ואז אחרי זה לבנות איזושהי נקודה, להתבונן בפסוקים, לראות את ההבדלים. זה ככה הנקודה למחשבה. על כל פנים שואלת הגמרא את השאלה המתבקשת. אם ככה, ביום שבת צריך לקרוא הלל. כל שבת צריך לקרוא הלל. מדוע? היא השתנתה בקורבנותיה מהיום שלפניה. אומרת הגמרא, מכריחה הגמרא ואומרת לו, כנראה שיש קריטריון נוסף, והוא
לא יקרה מועד. וזה אומר שכדי לומר הלל גמור, בנוסף לזה שביום הפלוני הזה צריך שיהיו בו קורבנות מיוחדים שלא היו בו אתמול, צריך גם שזה ייקרא בתורה בשם מועד. אלה מועדי השם יקרא קודש, ושבת לא יקרה מועד. שבת נקרא שבת, ומועד נקרא מועד. מיד מתבקשת השאלה. עכשיו יש לנו שני קריטריונים. אחד, שהוא נקרא, שהוא משונה בקורבנותיו, חלוק בקורבנותיו. שתיים, שהוא צריך להיקרא בתנך בשם מועד. והנה, עכשיו נשאלת השאלה לגבי ראש חודש, שבו אנו עומדים בו. ראש חודש, הוא נקרא מועד. איפה ראש חודש נקרא מועד? מאוד מעניין. רש"י אומר, שמה בערכים, שראש חודש נקרא מועד במגילת איכה. כתוב במגילת איכה, קרה עליי מועד לשבור בחוריי. מה זה קרה עליי מועד לשבור בחוריי? קדוש ברוך הוא כיוון שחודש תמוז יהיה מלא, כדי שיתווסף עוד יום לחודש אב, שיהיה ראש חודש יומיים, כדי שיצא בתשעה באב יום חטא מרגלים, והיום הזה יהיה יום של חורבן שני הבתים וכל הדברים הרעים. כאילו קרה עליי מועד לשבור בחוריי. הקדוש ברוך הוא יצר את זה באופן כזה שבאותו יום יהיו כל הדברים הרעים, באותו יום של פורענות. ומה זה המועד הזה? זה ראש חודש אב. אז כאילו, אמנם זה נאמר בהקשר עצוב, אבל סוף סוף יום ראש חודש נקרא מועד. אנחנו יודעים שהיה מנהג כבר קדום מאוד שהיו נוהגים לעשות סעודת ראש חודש. וגם הקפידו על זה. כתוב שדוד אומר לי יונתן, תשמע, אני לא אגיע לסעודה, תגיד לאבא שלך, אם הוא ישאל אותך, מדוע לא בא בן ישי, תגיד לו, נקרא נקראתי, זבח משפחה, מה, כאילו עושים את זה, לא רק אצל שאול המלך, לא רק בשבט בנימין מציינים את החודש, גם בבית לחם, בשבט יהודה. זאת אומרת, היה ציון כזה, גם סעודת ראש חודש, אפילו בלילה, היה בזה עניין עוד בימי המלכים, בימי בית ראשון, לפני בית ראשון אפילו, שהיו נוהגים לציין את ראש חודש כיום מיוחד, ושאול המלך מקפיד, הוא אומר לו, מדוע לא בא בן ישי, גם תמול גם היום אל הלחם. זאת אומרת, יש פה איזו הקפדה, למה הוא לא מופיע? אז עשו בזה, עשו עניין גדול מראש חודש בתקופת התנ"ך. אז זה אומר משהו על ראש חודש. כל פנים, ראש חודש נקרא מועד, והוא גם חלוק בקורבנותיו, כפי שקראנו היום בתורה, ובראשי חודשכם, תקריבו עולה לשם, פרים בני בקר שניים, ועיל אחד, ושבעה כבשים. קורבן מכובד בהחלט לכל הדעות. ולכאורה היה צריך לקרוא בו הלל, וגם הוא נקרא מועד בתורה, בתנ"ך. אומרת הגמרא לכאורה, לפי זה צריך להביא קריטריון שלישי, ורק בנוסף לשני הקריטריונים הראשונים, אנחנו יכולים לקבוע יום שבו אומרים הלל. אומרת הגמרא, לא יקדיש בעשיית מלאכה. צריך שיום שבו אומרים בו את ההלל, יהיה גם אסור בעשיית מלאכה, יהיה יום קדוש, קדוש הכוונה שהוא אסור בעשיית מלאכה. לומדים את זה מפסוק מישעיה. השיר יהיה לכם כליל יתקדש חג. רק לילה המקודש לחג טעון שירה. לילה שמקודש לחג, הכוונה שהלילה, זאת אומרת, היום שמתחיל מהלילה, מקודש בעשיית מלאכה, זה יום שבו אומרים בו שירה. השיר הזה יהיה לכם כליל יתקדש חג. והואיל וראש חודש מותר בעשיית מלאכה, כמובן שיש מנהג של נשים שקיבלו את עליהם את יום ראש חודש, יום חלק מהאנשים, זו שאלה לגבי בדורנו, האם כן קיבלו או לא קיבלו, אבל לפחות היה מינה כזה, שנשים לא עושות מלאכה ביום ראש חודש, כפרס על כך שהם לא חטאו בחטא העגל. גם כאן, אני אומר את זה נקודה לבדוק מה הקשר, פעם שאלו אותי את זה ולא הספקתי לברר. שאלו אותי פה תלמידים, מה הקשר חטא העגל או ראש חודש? הסברתי את זה פעם, אני לא זוכר. לקידור של הלבנה. כן, אבל מה זה קשור לחטא העגל? אני גם לא זוכר, אז תבדוק את העניין. למה זה שהם לא חטאו בחטא העגל, הייתי אומר, לא חטאו בחטא העגל, אז יקבלו איזשהו פרס שקשור ל... לא יודע. לזהב, לתכשיטים. אולי חכמים אמרו, גם ככה הם עושקות את בעליהן בבקשות שונות ומשונות של כל מיני זהב ותכשיטים. אני יודע שאני מוקלט ובתועד.
הדברים אומרים שזה יום האישה, כן, יום האישה הבינלאומי, כן? אז בסדר, אז נשים קיבלו את יום ראש חודש כפרס על כך שלא חטאו בחטא העגל. בסדר. על כל פנים יש לנו שלושה קריטריונים להגדיר מה, מדוע, באיזה יום אומרים הלל, באיזה יום לא אומרים הלל. אומרת הגמרא, אם זה יום שהוא אסור בעשיית מלאכה, אם מן התורה, יום שמוגדר כיום חלוק בקורבנותיו משאר הימים, יום שלפניו לפחות, ויום שנקרא מועד בתנ"ך, זהו יום שבו אומרים בו את ההלל בהלל גמור בברכה. ממילא השבת לא עונה לכל הקריטריונים האלה, מפני שאף על פי שהיא אסורה בעשיית מלאכה, והיא מחולקת בקורבנותיה, אבל היא לא נקראת מועד, זה יום אחר, שבת זה שונה, שונה. וגם ראש חודש לא נכנס בגדר, בגלל שראש חודש אומנם הוא חלוק בקורבנותיו, והוא נקרא מועד, אבל הוא לא אסור בעשיית מלאכה. יש איזו קושייה שמביא כלי חמדה, אדמור סוחד שוב גם מביא אותה. אז מה יהיה נמצא ראש חודש בשבת? אז יש לך, מצד, אז יש פה את כל הקריטריונים, נכון? בשבת זה, אמנם הוא לא נקרא מועד, אבל ראש חודש נקרא מועד, מצד ראש חודש זה נקרא מועד, מצד שבת יש לך איסור עשיית מלאכה, וגם חלוקה בקורבנותיה, אז יש לך, אז אומר לו, במהות, מצד ראש חודש אין מה להגיד הלל, ומצד שבת אין מה להגיד הלל, אי אפשר לחבר את הדברים, אתה אומר הלל על מה? אז זה שזה ראש חודש או זה ששבת, זה ששניהם ביחד. וכל אחד לא, צריך שכל אחד בפני עצמו ייתן את הכל, לכן לא אומרים הלל ושבת של ראש חודש, כן. יום כיפור וראש חנה, לא נקראים מועד בתורה. יפה, אתה רואים שאתה לא היית בסדר ההכנה של השיעור, כי הגמרה עכשיו שואלת את השאלה הזאת. כן, בסדר? זה קצת הערה קטנה, בוא נמשיך הלאה. אומרת הגמרה ראש השנה ויום הכיפורים, דאיקרו מועד ואיקדוש בעשיית מלאכה, וכמובן שהם חלוקים בקורבנותיהם, לאימה, צריכים להגיד הלל בראש יום הכיפורים. עונה הגמרה משום דרבי אבאו, דאמר רבי אבאו, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מפני מה אין ישראל אומרים שירה לפניך בראש השנה ויום הכיפורים? אמר להם, אפשר מלך יושב על כיסא הדין וספרי חיים וספרי מתים פתוחים לפניו, וישראל אומרים שירה לפניי. באמת בגדרים הרגילים היה צריך להגיד הלל. הערתך נכונה, היה צריך להגיד הלל בעיקרון, אבל איך אומרים באנגלית, זה פסטניש, ביידיש, זה פסטניש להגיד הלל, זה לא ניש צ'ייך, זה לא שייך להגיד הלל בראש יום הכיפורים. אתה עכשיו עומד, מלך יושב על כיסא הדין, ואתה בא ושר לו שירים, לשיר לפני השם. באמת התוספות שם מדייקים בערכים, יפתחו אחר כך. אומרים שישראל לא אומרים שירה, אבל מלאכי השרת אומרים שירה, בראש השנה ויום הכיפורים. כי יש שם, יש איזה ביוט של האשכנזים, והחיות ישוררו, אז אומר איך ישוררו, זה ראש השנה. אז אומר, אבל לא, צריך לדייק, הפיוט הזה אפשר להגיד אותו, מפני שרק ישראל אומרים שירה, אבל מלאכי השרת כן אומרים שירה לפני השם, ביום הכיפורים וראש השנה. אנחנו לא יכולים להגיד עליהם, כי אנחנו נמצאים במצב של דין, במצב של משפט, וכשאדם נמצא מול השופט, מול הדיין, הוא לא יכול לבוא ולשיר לו שירים, זה לא, זה לא קשור למציאות, זה לא קשור למציאות בהקשרה. עד כאן, הגמרא, לפי מה שאנחנו צריכים אותה לעניין, העניין ראש חודש. אבל אתם יודעים שגם אומרים עליהם בחנוכה, כפי שראינו. וזה לא מועד. ולא אין בו קורבנות, ובכלל לא מוזכר בתורה, והוא לא אסור בעשיית מלאכה. זאת אומרת, הוא בכל הקריטריונים הוא לא עולה, לא שייך ואומרים בו הלל. שאלה גדולה, נכון? זה לא עונה על אף אחד מהקריטריונים, ואומרים בו הלל. לא רק שאומרים בו הלל, אומרים בו הלל 8 ימים רצוף בברכה, צורה מאוד מאוד הרדקור, כן? צורה מאוד מאוד חזקה. אז בשביל זה אנחנו נראה את זה בקטע הבא, בחלק הבא. עכשיו אנחנו רוצים להתעסק, בשביל ראש חודש אנחנו רוצים להתעסק בחלק הזה של הגמרא. החלק הבא של הגמרא יעסוק בדין חנוכה ופורים לעניין הלל. למה אומרים הלל בחנוכה ולמה לא אומרים הלל בפורים? וכמה נפקותות מעניינות להלכה בעניין פורים. אז אם כן, מוריי ורבותיי היקרים, יש לי שאול, אנחנו אומרים הלל בראש חודש. היום בבוקר אמרנו הלל, אמנם לא הלל גמור, אמרנו הלל בדילוג, וכן חלק מהעדות לא מברכות על ההלל. חלק כן מברכות. אז אם כן, מה ראו על ככה ומה הגיע על עניין? שאנחנו אומרים הלל בראש חודש. מה עניינו? אז אם כן, התוספות במסכת ברכות בדף י'
הם עוסקים בעניין הזה של אמירת הלל בראש חודש, ואנחנו נמצא פה שיש פה ויכוח גדול בין רבנו תם לבין הרמב״ם. אני רוצה להעיר שהוויכוח הזה הוא חורג מגבול אמירת הלל, והוא בעצם מתעסק בכל דיני המנהג והברכה על מנהג. בסדר? לא ייכנס עכשיו לנושא המנהגים. אנחנו סמוכים פה לכולל שענייני המנהגים הם מאוד מאוד חשובים בכולל, אז לכן אני לא רוצה להיכנס בענייני המנהגים, אבל נגיד מה שאנחנו רואים פה מהראשונים. אומר התוספות, משמע דבשאר ימים טובים כמו בראשי חודשים, פשיט הלב דאין לומר, מדלוחה שיב יותר מכף א' יום. וגם מדלא כאמר לגמור בראש השנה וביום הכיפורים, דעזב המשמע, דבשאר ימים טובים כמו בראש חודש, ודאי אין גומרים. אבל קורין. אבל אתה המשמע, אפילו קורין לו. יש פה איזה דיון מראש השנה, עזבו, בוא נתמקד. אומר, לא קורין אפילו, לא רק שלא גומרים, גם לא קורין בראש חודש. וכן משמע בפרק בתרא דתענית, רב איקלה לבבל. רב האמורה, רב הגיע לבבל, נכנס לבית כנסת, וראה שהם קוראים הלל בראש חודש. נכנס בראש חודש לבית הכנסת, ראה שהם קוראים הלל. סבר להפסוקינו, אמר, מה זה? לא אומרים הלל בראש חודש. מה פתאום אתם קוראים את הלל? רצה להפסיק אותם? לא הפסיק אותם, חיכה. ראה שהם מדלגים, על לא לנו, אהבתי כי ישמע, מדלגים, אמר, טוב, מנה גבותיהם בידיהם. פירוש, שהיה סובר שהיו גומרים אותו. כיוון דחזה דקמידל גדלוגי, אמר שמע מינה מנה גבותיהם בידיהם. אלמה דימים דאין גומרים בהם תעלה. אין חובה לאומרו, זה רק מנהג. ומה שאנו אומרים אותו, היינו משום מנהג. קודם כל אומר תוספות, איך יצא הדבר הזה שאנחנו אומרים הלל בראש חודש? התשובה שזה מנהג שהתחיל בבבל, בימי רב. רב לכאורה בהתחלה התנגד, חשב שהם גומרים אותו, וראה שהם מדלגים, אז הוא החליט להשאיר את המנהג הזה, והמנהג הזה ממשיך עד ימינו. שקוראים הלל בראש חודש מדין מנהג. כי ראש חודש זה יום חשוב, וראו צורך לחדש אותו, לומר הלל בראש חודש, והוחלט המנהג הזה, וחכמי ישראל הגדולים, רב, גדול המורה בבל, אישר אותו, וזה שהוא לא העיר להם, הוא אישר את המנהג, נתן להם, אמר מנהג אבותיהם מדיהם, מה שפשע, ממשיכים להגיד את זה בתור, כן. איך אפשר לעשות רק חצי? רק חלק מההלל ולא לגמור אותו? תראה, גם ככה ההלל הגמור הוא גם לא... ההלל השלם ביותר. ההלל השלם ביותר זה ההלל שאומרים בליל פסח, בהגדה של פסח, ההלל המצרי, מה שנקרא. זה ההלל השלם ביותר. אם עודו לשם כיתו, כאילו עולם חסדו, ועוד הרבה הרבה פרקים ועוד עוד דברים. גם ככה ההלל שלנו, הגמור אני אומר, הוא עצמו, הוא לא כל ההלל השלם. אלא מה? זה עניין של שבח והודיה שלקחו או דוד המלך, או ישראל שאמרו שירה על הים, כפי שהם כבר בפסחים חופיות זין, או כל מיני, תלוי מי חיבר אותו בדיוק, זה גם שאלה גדולה, אבל באופן עקרוני חיברו איזשהו מספר פרקים, ועשו ממנו הלל, אז מדלגים, גם הוא עצמו הוא חלק, הוא חלקי, אז לעשות חלק מחלק זה לא נורא. אבל סוף סוף, למה דווקא עושים חלק? כדי להדגיש, ואנחנו נראה אחר כך בתוספות, כדי להדגיש, שלא יטעו ויגידו הלל גמור בראש חודש. התוספות גם מדברים על זה, בואו נראה. אז הוא אומר, פירוש היה סבור שם, יפה. עכשיו, השאלה היא מברכים על הלל בראש חודש, שלא אומרים הלל גמור. כתוב במחזור ויטרי, מחזור ויטרי זה תלמיד רשי. מיוחס לתלמיד רשי, שהוא כתב הלכות בשם רשי. כתוב במחזור ויטרי, כיוון שאינו אלא מנהג באלמה, לא מברכינן עלי. כדי אמר אופרת לולב הערבה, אין מברכים על דבר שהוא מנהג. הגמרא אומרת שלא מברכים על חבטת ערבה. בגלל שזה מנהג, הואיל וזה מנהג, לא מברכים עליו. לא מברכים על מנהגים. ומי הוא אומר רבנו תם? דאינו ראיה. יש תלוי איזה מנהג. דהטלטול ודאי לא מברכים. לטלטל את חבטת ערבה, כתוב כאן טלטול, אנחנו חובטים. יש מחלוקת ראשונים איך עושים חבטת ערבה. אני אומר, מלכתחילה, צריך לעשות את הכל. יש אומרים שחבטת ערבה זה טלטול הערבה, זה נענוע הערבה. לא שחובטים את זה על הקרקע וקוראים לערבה את הצורה, כפי שהמנהג המקובלים.
יש כאלה שאוהבים להוציא את כל האגרסיות שלהם על הערבה, נניח להם בזה, אבל קודם כל מנענעים אותה, יש שיטה כזאת, זה מופיע ברימה, בהלכות סוכות, הלכות סוכה, מופיע, יש שיטה כזאת, אני לא זוכר אם זה רשי או עטור, אומרים, מביאים את זה, שחוותת ערבה זה לא חוותה, זה כמו שמנענעים לולב, מנענעים את הערבה בפני עצמה, חמש בדי ערבה, חמישה בדי ערבה, והמנהג הרווח זה לחוות את הערבה ככה כדבעי, ולא להשאיר בה עלי אחד בקנה אחד. בכל פנים, לפחות לפי תוספות פה רואים שזה טילטול ערבה. זה לא מנהג משמעותי, אבל על מצווה ודאי שצריך לברך. ככה תוספות מחלק בין סוגי המנהגים, ולכן אומר פשיטה שמברכים, ואומר יותר מזה אומר תוספות. לא רק שהרבנו אותם, לא, הנה אנחנו אומרים שמברכים ביום טוב שני, יום טוב שני של גלויות זה גם מנהג. מנהג אבותיהם בידיהם שצריכים לעשות יום טוב שני, למרות שאנחנו בקיאים בקביע דיארכה, ועם ישראל נמצא בארץ ישראל והכל בסדר, מי שנמצא בגלות עושה יום טוב שני, מכוח המנהג, כפי שהגמרא בביצה אומרת, ומברך על ההלל, אם אדם נמצא בחול, מברך על ההלל של חול, למרות שזה יום רגיל מבחינתנו, היום שאחרי שבועות, נגיד, זה יום רגיל. נקרא יום טבוח, אבל לא משנה. על כל פנים, אומרים בו הלל ומברכים. אז מה רואים? שזה מנהג ומברכים. לכן מברכים גם הלל בראש חודש. ועוד, אומרים תוספות, יש לי עוד ראיות. מביא ראיה גם מדברי רב, שרב רצה להפסיק אותם. אם הם לא היו מברכים על ההלל, אז זה מספיק סיבה לראות שזה מנהג, אומר רבנו תם. הרי המערשה איפה, שלא ניחלו לתוספות לומר שרב נכנס באמצע התפילה, באמצע הלל. כי גם מדייקים ממסכת תענית כתוב רב איקלה לבבל, לא רב איקלה לבקנישתה. רב איקלה לבבל, לא איקלה לבקנישתה, איקלה לבבל, ונכנס להתפלל כמו רגיל, חמישה לשבע, השחרית, נכון? כפי שצריך להיות, כן? או בזמן של התפילה, לא משנה, בזמן של התפילה. והוא התחיל וראה שהסתיימה תפילת 18, והם אומרים עליה. אומר רבנו תם, פתאום הוא רוצה להפסיק אותם, חיכה לה, ראה שהם מדלגים, אמר רב מנהג אבותיהם בידיהם. אומר תוספות, אם צודקים אלה שסוברים שלא מברכים על ההלל בראש חודש, היה כבר אז צריך להגיד מנהג אבותיהם בידיהם, כי הוא ראה שהם לא מברכים. אומר אלא, מוכח שהם בירכו, הם בירכו על ההלל, והוא הקפיץ אותו, שהם מברכים על ההלל, והם מתחילים להגיד הלל, ואז רק כשהוא ראה שהם מדלגים, אז הוא הבין שזה מנהג, ויש חלוקה בין מנהג לבין חיוב. וזו הסיבה גם שמדלגים. אמרתי לך את זה מקודם. אז מה שמה אומר רבנו תם? שהם לא בירכו. שהם בירכו, סליחה, שהם בירכו על ההלל. כי אם הם לא בירכו, כבר אז, בשעה שהם ישר היו מתחילים, הללויה, לעובדי השם, מרגע איפה הברוכה? זה מנהג, מנהג אבותיהם בידיהם. משמע, שרק כשהוא חיכה לדילוג, רק אז הוא אמר מנהג אבותיהם בידיהם. שמאמין השם בירכו. בסדר? שנייה. ממשיך התוספות ואומר, ואל תגיד לי, הם בירכו לקרון, בירכו לגמור, אומר תוספות, זה לא משנה. גם אם תברך בסוכות או בחנוכה, תברך לקרוא, תברך לגמור, אז נוסח של הברכה הוא לא משנה. זה נכון שבדילוג מברכים לקרוא, ובהלל גמור מברכים לגמור, אבל א', יש אחד מהראשונים, אמר מרוטנבורג, היה תמיד מברך לקרוא. גם בכל הזמן. למה? הוא חשש השם, מילה אחת הוא ישכח, לא יגיד, ואז איך אתה אומר לגמור כשאתה... אתה תמיד מברך לקרוא. התוספות פה אומרים, גם מברך לגמור בדילוג, זה בסדר. זאת אומרת, הנוסח לא מפריע. אתם למדתם את הסוגיה בדף זין עמוד ב', לגבי נוסח הברכות. על ול, וזה חשבונות, ובסופו של דבר, ברוב המקרים, ברוב רובם של המקרים, אם אדם טעה ולא בירך את הנוסח הנכון, הוא יצא ידי חובה. אם אדם בירך על קביעת מזוזה במקום לקבוע מזוזה, שמזוזה שהוא בעל הבית שלו, בדיעבד יצא ידי חובה. צריך רק לדייק כמה שיותר בברכות, בנוסח הברכות. אם אדם בירך לעשות מעקה במקום על עשיית מעקה, או ההפך, יצא ידי חובה בדיעבד. כך גם הרמב״ם אומר בהלכות ברכות. אז כמובן שלכתחילה צריך להגיד את הנוסח הנכון. אז אומרת הזאת, אל תחשוש מלגבי הנוסח. זאת אומרת, תגיד, מה הם בירכו לקרוא, לגמור? בירכו לקרוא, מה הם בירכו לגמור? זה לא מעניין, הנוסח למסקנה. מתי הוא גילה שזה מנהג? בזה שהם דילגו. בזה שהם דילגו,
הוא ראה שזה מנהג, נמצא שהם גם ברחו. ככה התוספות רוצים להוכיח מזה שהם ברחו, מזה שהוא העיר, הוא גילה שזה מנהג רק אחרי שהם גילגו, משמע שהם ברחו. רק נסיים את התוספות, ולכן אומר, לא עסיקה דעתי אם ברחו לקרות או לגמור, ואין לחוש, זה בטוב יכול לברך לגמור, אפילו כשהוא מדלג, או איפחה, זה בסדר. ולמה יש באמת הבדל בנוסף? עוד פעם, זה בשביל שלא יטעו. אבל אי אפשר להבין מתוך הברכה. מה? שלא יטעו בין הלל של חיוב לבין הלל של מנהג. שלא יטעו. תכף אנחנו נראה דעות שאומרים שביחיד אתה לא יכול להגיד את הלל בראש חודש. רק ברבי ציבור. יש כמה דעות בדבר הזה. כל פנים, אי אפשר להבין מתוך נוסח הברכה על השאלה האם הם דלגו, האם זה הלל של מנהג או הלל של חיוב. כן, יש פה שתי שאלות, אבל הוא היה לפני כן מכילה. כן. לא הבנתי, אם ברכו למה רב לא הצהרות, אני ישר, כאילו, ברכה לבטלה, למה הוא חיכה, למה אתה מחכה כאילו לראות מה הם יעשו, מה זה משנה? תעצור אותם באמת הברכה. כן. הוא ראה שיש פה איזה מנהג מיוחד. הוא רצה לדעת האם המנהג הזה הוא בסדר או לא בסדר. כל זמן שהם לא דלגו, היה מקום להעיר, אבל הוא חיכה, הוא ראה. התוספות אומרים, בשעה שהם ברכו, לא הפריע לו. רצה התוספות להוכיח שמברכים על מנהג. אבל רגע, אם הם יגמרו את כל העלים, אז יש כאן חשש גדול, שהם חידשו פה מדין, ויהיה אפשר להתבלבל בין ראש חודש לבין שאר המועדים, ויחשבו אנשים שיש חיוב לקרוא את העלים בראש חודש. ברגע שהם דלגו, אמר, אוקיי, מנהג אבותם בידי. התוספות אומרים, אם לא מברכים על מנהג, הוא היה צריך לעצור אותם כבר בהתחלה. מוכח שמברכים על מנהג. אני יודע שזה מנהג, אבל לא טעות, שמסכים. לא, הוא רצה לבדוק. הוא חיכה. ברגע שהם דלגו, הוא הבין שיש כאן איזשהו נימה. אם היו ממשיכים וגומרים את כל ההלל, אז הוא היה אומר, חבר'ה, שתי הלכות לפני תלה דבי אליהו, אין קוראים את ההלל בראש חודש, ולא אומרים, ולא מברכים, ולא כלום. אבל הוא לא אמר, הוא אומר, טוב, זה מנהג, בסדר, איך אני רואה שזה מנהג, אני מזהה שהם דלגו, אז הם עושים היכר בין המנהג ובין החיוב. כן, ביחד שזה מה שאמרתם, ישר כוח. עכשיו, לגבי קריאת ההלל בראש חודש, רבו בו הדעות. אומר הטור בסימן תף כף בית, אני רוצה להתקדם קצת, אומר הטור, וקוראים ההלל ורבו בו הדעות. יש אומרים שיחיד אין אומר אותו כלל בראש חודש. כי מה הדיוק בגמרא, אתם זוכרים? 18 ימים שהיחיד גומר בהן את ההלל. משמע שבשאר הימים היחיד לא גומר בהן את ההלל, אלא מה הציבור. אז אומר, יש אומרים שהיחיד לא אומר אותו כלל בראש חודש. אבל ציבור אומרים אותו, ומברכים לפניו ולאחריו. יש איזו חידה יפה בשוט שוט חיים שאל, סימן צדיתת, מפליא החידה הזה, הוא מדהים, אבל למה עבדיה דחה אותו? אבל אולי בקצרה, אולי ממש ממש בקצרה. הגמרא מספרת שרבשי הגיע לאיזשהו מקום, ואמרו לו, תעשה לנו קידוש הרב. שבת בבוקר. הוא לא ידע מה זה קידוש הרב. מה זה קידוש הרב? בבוקר עושים רק בורא פרי הגפן. למה אתם קוראים לזה קידוש הרב? באמת קוראים לזה קידוש הרב. אחד הטעמים, כי זה לשון צגי נאור. בגלל שהוא קידוש קטן, אז קוראים לו קידוש הרב. אבל באמת זה כמו ש... כן, בסדר. אז הוא לא ידע מה לעשות. הגמרא שם מספרת, הוא לא ידע מה לעשות. אז הוא אמר, אני קודם כל, לא אמר, מיכדי, כל קידוש, מה אומרים, מה הדבר הראשון שאומרים? בורא פרי הגפן. בחופה, בפדיון הבן, בברית מילה. קודם כל אמר בורא פרי הגפן. אז לא תשמע, אני אתחיל בורא פרי הגפן, ושהשם יעזור, נראה מה יקרה. והוא העריך במילת הגפן, אגיד בי, הגמרא אומרת, אגיד זה משך, עשה איזה רסט, לא יודע, עשה איזה מכה, אמר אני אמשיך בבורא פרי הגפן, ואז נראה. ואז הוא רואה בזווית העין איזה זקן אחד, שנמאס לו כבר מהאריכות, ושתה. אמר שממינה, שממינה, לא מוסיפים את הברכה הנוספת של הקידוש של הלילה. כי עכשיו הוא הבין, מה זה קידוש הרבה שהם אומרים? תעשה לנו קידוש הרבה. לא מבין. בסדר? עכשיו, בעקבות זה שהוא ראה של איזה זקן ככה, לא חיכה עד הסוף המילה הגפן, בסדר? שאתה, הוא הבין שאין עוד ברכה אחר כך. אין עוד ברכה אחר כך. אומר החידה, מה קורה אם הוא לא היה מזהה שיהיה זקן? הוא היה אומר את הברכה הנוספת. נכון? הוא היה אומר את הברכה של... של קידשנו במצוותיו ורצבנו ושבת קודשו ובאו רצון, הנחילנו, זיכרון, המעשה, בראשית, החילנו את הרקודש, זרת את מצרים וכו' לאור מקרה. אמרנו את זה אתמול. אה? פדיחה רצינית. איך? פדיחה רצינית. פדיחה רצינית. הוא לא שאל אותו מה עושים. הוא לא רצה לי, הוא הגיע למקום, יקרה לסורה, לא יודע על איזה מקום, לפומפדיטה, על איזה מקום, נהרדיה, לא יודע. זה מה שהמנהג שם. אומר החידה, רואים מכאן
שאם במקום מסוים בציבור נוהגים להגיד איזה ברכה, ואתה בתור יחיד לא נוהג אותה, אז אני יכול ללמוד מרבשי שאם אתה עלית חזן בבית כנסת שאומרים קוראים את ההלל בברכה. למה? רב אשי היה מוכן לשתי אפשרויות. לגפן ולשתות, כפי שהוא עשה באמת, או שאם הוא היה מסתכל בשטח ורואה שאנשים מחכים לברכה הנוספת, הוא היה אומר את הברכה הנוספת. הוא היה אומר את הברכה הנוספת. אז הוא אומר, נו. יוצא מכאן, שאף על פי שהמנהג שלך הוא לא לברך על ההלל, מכיוון שבמנהג במקום הזה כן מברכים על ההלל, אז תברך, הנה רב אשי היה מברך. אז הרב עובדיה דחה אותו, וגם הרב של העדה החרדית לפני 70 שנה, אתם זוכרים? הרב יונגרייז, הרב דוד יונגרייז, לא הייתי מצפש, זה באמת יהודי שלא מכירים אותו, לא שמעו עליו כל כך, אז כל אחד דחה אותו מכיוון אחר. הרב עובדיה דחה אותו, הוא אמר, תשמע, לא, הם חיכו שהוא יברך, היה מקום לכאורה. היו מפסיקים אותו. הוא אומר דיון אחר, הוא אומר עובדיה דבר יפה מאוד, הוא אומר, רגע, אומר עובדיה משהו אחר, מה הוא אומר? הוא אומר, יכול להיות שהיו שם בקהל אנשים שהיו אנוסים ולא אמרו את הקידוש של הלילה. ואנחנו יודעים שקידוש של הלילה יש לו תשלומים. נכון, מי שהיה בצבא יודע, שמי שלא אמר קידוש בלילה, כדי היה באיזה משמרת, או באיזה מערב, או באיזה... אין, לא עשה קידוש כל הלילה, הוא קנה מלווה מבט, נכון? הוא יושב על המלוכלך, רוצה שיגיע המלוכלך, ולשים לו כדור בראש, כן? אז אין קידוש, אין שום דבר, אתה עכשיו עוסק במצווה, ואתה צריך לחכות. הגיע הבוקר, הסתיים המערב, הגיע הבוקר, קידוש, אני רוצה לאכול, קידוש, תגיד קידוש של הלילה. כי לא אמרת קידוש אמיתי, לא אומר ויחולו, כי ויחולו זה שייך רק ללילה, אבל ודאי אומר, בורא פרי הגפן ואת הקידוש של הלילה. אומר הרב עובדיה, רב אשי, אם הוא היה אומר את הקידוש הארוך, זה היה בסדר מצד שבטח היו שם אנשים, למה אמרו לו תעשה לנו קידוש הרבה? הוא הבין שהיו שם אנשים שאו שהיו אנוסים, או שלא היה להם יין, או כל מיני סיבות אחרות, והם לא אמרו את הקידוש של הלילה. לא קידשו על הפת, לא ידעו את ההלכה. אז הוא אומר, אני הולך על בטוח. אם אני אגיד את זה, זה בשביל להוציא ידי חובה מדין ערבות. אני ערב להם, אז אני יכול להוציא ידי חובה בברכה השנייה, למרות שאני פטור ממנה, אבל מדין ערב. כיוון שאני ערב לו, אני יכול להוציא אותו. אני כבר פטור, כי כבר אמרתי את הקידוש של הלילה, אבל הם לא. אז הוא אומר, זה בכלל לא קשור. זה מנהג, וזה חיוב. יש להם חיוב, אז אני צריך להוציא אותם. אני הפה שלהם, אני השליח שלהם. הרב יונגרייז, הרבה של העדה החרדית לפני 70 שנה, הוא רצה לדחות את החידה מכיוון אחר. הוא אומר שיש הבדל בין ברכה של שבח לבין ברכה של מצוות. כשאני אומר שקידשנו במצוותיו וציוונו לקרוא את ההלל או לגמור את ההלל, אף אחד לא ציווה אותך. איך אתה יכול לברך? אבל בברכת השבת, זה לא ברכת המצוות. זה ברכת השבח. כתוב, אשר קידשנו במצוותיו ורצבנו, לא כתוב וציוונו. ורצבנו, שבחים על השבת, זה אומר, אם זה ברכת השבח זה לא נורא. אבל ברכת המצוות מי אמר לך? לכן, אבל הראיה של החידה, למרות שתי הדחיות, שהדחיות הן יפות, אבל עצם הראיה היא מאוד מעניינת מהסוגיה שם בפסחים. עכשיו, מה רציתם לטעון? אתה רצית קודם. לא. אז תזכר, תגיד. ו? הרב עובדיה בעצם דוחה את זה מסיבה שאולי יש שם אנשים שבלילה. עכשיו, למה קוראים לזה אז רבא? רבא אמרת שזה קשור לבוקר. דווקא, מקשיבים לנו, תעשה את הקידוש של הרבא. נו. אז זה של הבוקר דווקא. איך אתה אומר לי שזה השלמה של הלילה? לא. המילה, הם אמרו לו, תעשה לנו קידוש הרבא. והכוונה קידוש הרבא זה קידוש גדול. מה הכוונה קידוש גדול? יש ויכוח במפרשים של הגמרא, למה קוראים לזה קידוש גדול. הם נתנו לו נתון, אמרו לו קח כוס, אחרי התפילה נתנו לו קח כוס, תעשה לנו קידוש גדול. לא שואלים אותו, לא... הוא עמד במבחן. הוא עכשיו המורה שמגיע למקום מסוים, אומרים לו תעשה קידוש גדול, זה פדיחה לשאול, מה הכוונה, מה אתה לומר, אתה לא יודע מה זה קידוש גדול? אז הוא אמר, אני אעשה ככה, אני אתחיל את הגפן, כי בכל מקרה גפן זה בטוח. ונראה איך הדברים...
אתה מבין? כן, אבל מזה שהם ביקשו ממנו לעשות את הרבה, אתה רואה מזה ש... כן, אבל הוא לא ידע אם קידוש הרבה הם התכוונו בלשון סגי נאור, הכוונה לקידוש קטן, וקוראים לו קידוש הרבה בגלל שהוא קטן. או קידוש הרבה בגלל שבאמת הם עושים שם המנהג שלהם הוא לעשות קידוש ארוך. או בגלל שיש אנשים שלא יצאו את החובה וצריך עבורם לעשות. קיצור, הוא יסתבך. הוא היה אומר, אני נזיר, וזהו. אבל זהו, תוכניות. הוא לא שאל פשוט. אז התשובה, אמרתי, כפי שאמרתי, יש מקומות מסוימים ויש מצבים מסוימים שהשאלה היא תגרום אי נעימות. רואים את זה הרבה פעמים בגמרא, שאנשים נכנסו, נקלעו לכל מיני מצבים, המוראים שנקלעו לכל מיני מצבים, שגם הערכה של הציבור כלפיהם הייתה פוחתת אם הם היו שואלים שאלה מסוימת. כאילו מה, אתה המורה, פשוט שאתה מכיר, אם אתה לא מכיר, אז יש כל מיני גמורת, יש מורה בבא בתרא שמספרת שהגיע תלמיד חכם, ובדקו אותו, אם הוא תלמיד חכם באמת, לעניין נקית לשוקה, לעניין לתת לו לסחור ראשון, שאלו אותו שאלות, הוא צריך לענות. היה כל מיני מצבים, כל מיני סיטואציות כאלה, שהם היו מעמידים את האמורה במבחן, ולכן הוא לא רצה להיכנס לאימות כלפיהם. יכול להיות שהיום, אז זה היה אחרת. בקיצור, מוריי ורבותיי, אני הבאתי את זה בגלל שזה היה מאוד מעניין, הבאתי את זה בקטנה, זה מאוד מעניין. בקיצור, הרמב״ם חולק על רבנותם, הוא לא מסכים לזה, הוא אומר במפורש, כל דבר שהוא מנהג, אף על פי שמנהג נביאים הוא, כגון נטילת ערבה בשביעי של חג, אין צריך לומר, ואין צריך לומר מנהג חכמים, כגון קריאת הלל בראשי חודשים, וכולו של פסח, וכולו של מועד של פסח, אין מברכים עליו. וכל דבר שיסתפק לך אם תרום ברכה או לא, עושים אותו בלא ברכה, ולעולם ידם זהיר בברכה שנה צריכה בכל. בקיצור, אבא אומר, לא מברכים על הלל בראש חודש, חד משמעית, וגם לא בהלל של חג הפסח. חד משמעית. דעת הרמב״ם, לא מברכים על מנהגים. רבנו תם והרמב״ם, בעצם זה שתי דעות מאוד מאוד כותביות, שונות, אחת מול השנייה, ובואו נראה מה פסיקת השולחן ערוך. כותב השולחן ערוך וקוראים הלל בדילוג, סימן תו כף ב', סעיף ב', קוראים הלל בדילוג, בן יחיד בן ציבור. יש, קוראים הלל. עכשיו, מה לגבי הברכה? עכשיו לגבי הברכה. יש אומרים ויש אומרים. יש אומרים שהציבור מברכים עליו, והיחיד לא מברך עליו, ויש אומרים שאף הציבור אין מברך עליו. יש ויש, הלכה כי יש בתרא. במיוחד שהשולחן ערוך מוסיף, וזה דעת הרמב״ם, וכן נוהגים בכל ארץ ישראל וסביבותיה. דבר הרב עובדיה יוסף, ואומר, שכל המנהג של צפון אפריקה, שנהגו לברך על העלה בראש חודש, לקרוא את העלה. זה ידוע, היה מנהג בתוניס, בג'רבה, במרוקו, באלג'יר, בכל צפון אפריקה. היו מברכים עליו בראש חודש כמילתא דפשיטא. זה היה המנהג. אומר העובדיה, אתם יודעים מה? בסדר, בחוץ לארץ, אני מסכים. אני לא, אם אתם בחוץ לארץ, אני לא אתקוף את המנהג. אבל עליתם לארץ. עכשיו המנהג בארץ ישראל, כמו הרמב״ם, אז לא, אז צריך מה? לשנות את המנהג ולהפסיק את הברכה. להפסיק את הברכה. מה ענו לו חכמי מרוקו לדורותיהם? איך? לא משנים את המנהג, מנהג שהיה לפני מרן. קיצור, הוויכוח הזה לא יסתיים לעולם. עד בו משיח צדקיים. בסדר? אז אני לא רוצה להיכנס אליו. לא, אתה יודע מה, כמות הדיו שנשפחה על הוויכוחים על המנהגים רבה היא מאוד. ואין אני רוצה להכניס ראשי בין הערים. אז אני מציג בפניכם את הדברים, וכל אחד יעשה כפי שהוא כרגיל, ולא כמנהגו, כפי שהוא פוסק. טוב, בעניין לעניין באותו עניין, אנחנו רוצים להגיע לנושא של הלל בפורים, ולהגיד בו כמה אנקדוטות מעניינות, כפי שרום אוהב לשמוע. אז כפי ששאלנו מקודם, לכאורה, אם ניכנס עכשיו, נחזור לריתחא דאורייתא של הגמרא מקודם, לריתחא, מה אמרנו? אמרנו, באיזה ימים אומרים הלל? באיזה ימים אומרים הלל? רבי ישראל. פבריגל, ראש חודש אדר, מה קורה לכם? אומרת הגמורת, 18, אמר רבי יוחנן בשם רבי שמעון בן יהוה צדק י"ח, מי שיחיד ואומר בהם את ההלל, ואלו הם שמונה ימים של חג, שמונה ימים של חנוכה, יום טוב ראשון של פסח ויום טוב ראשון של עצרת, ובגולה כ"א ימים. אומרת הגמרא, מה הקריטריון? אחד, צריך שהוא מה? חלוקת קורבנות. חלוק בקורבנותיו, שתיים, עשו בספר לך שלוש, נקרא מועד. לא נקרא, צריך שיקרא מועד, שואלת הגמרא, חנוכה. חנוכה רבי ישי, שמונה ימים רצוף, גומרים את הלל בברוכה. נו? והחנוכה דלוהכי ולוהכי, חסר פה ולוהכי, נכון? אז באמת הרשש מאיר,
הרשש פה מאיר, או הרשש, הוא אחד האחרונים, יעבס. תסתכלו בהגאות מפרשים שם על ערכים. אני רוצה לכם לפתוח פעם מסכת ערכים, זה יהיה דבר גדול מאוד. אני מקווה מאוד שבמלוא ימי חייכם, בעזרת השם עד 120 שנה, תפתחו מסכת ערכים ותלמדו עם רשי ותוספות, בעזרת השם. אז שם, תסתכלו גם, כשאתם לומדים שם, תגיעו לדף י', בסדר? אז שם, תסתכלו על המפרשים שם, הגאות מפרשים, אומר רשש, או הרשש, או יעבד, עוד פעם, אני לא זוכר בדיוק, אחד האחרונים שם אומר, צריך להגיד, דלוהכי, ולוהכי, ולוהכי. אבל לא רוצה להאריך, הגמרא. כי זה שלושה קריטריונים. אתה צריך, לא אחי, לא נקרא מועד, לא אסור סיעת מלאכה, ולא חלו קורבנותיו. איזה קורבנות? אין קורבנות בחנוכה. אז אם ככה, אז איך אומרים הלל גמור? פילי פלאות. אומרת הגמרא, כביש עוקף. מה כביש עוקף? נס. יש את הגדרים הסטנדרטיים של אמירת הלל, ויש נס. נס גובר על הכל. הלל הוא גם ביטוי של חג, אבל הוא גם ביטוי של נס. והואיל וקרה כאן נס עצום של חזרת המלכות לישראל. חזרת המלכות לישראל, יש כאן נס, צריך להגיד הלל גמור. שמונה ימים רצוף. שמונה ימים רצוף על חזרת מלכות לישראל. שלחה לעצמאות. יפה, גמרא דנה בזה. עוד פעם. החוקים לא תופסים בכלל. כשיש נס, אין חוקים. גם נס, גם ראש השנה, יום כיפור, גם... לא, יש מקרים שהם יוצאי דופן. אתה לא יכול להגיד. נפשית, אתה לא יכול להגיד. החוקים הם כבר יוצאי דופן. לא הבנתי. החוקים כבר יוצאי... החוקים יוצרים שם, אמרתי. החוקים יוצרים שם שחג. בשביל שהדבר הזה יקרה חג, מתי... אם שאלו אותך, מתי אתם אומרים הלל בחגים? מה זה חג? אסור בסיעת מלאכה? מחלוק בקורבנותיו? ונקרא מועד בתורה. יש כללים. אבל יש, יש, יש חגים. אז ראש השנה ויום הכיפורים זה יוצא דופן. עכשיו, יש עוד גדר של חג, של נס, של הלל, סליחה, שזה לא מדין חג, זה מדין נס. בסדר? אז אומרת הגמרא, אם זה מין ככה, צריך להגיד נס בפורים, צריך להגיד הלל בפורים. בפורים גם כן היה נס. כמו בחנוכה, היה נס בפורים. אומרת הגמרא שיש שלוש תשובות בדבר הזה. אמר רבי יצחק, לפי שאין אומרים שירה, נס שנעשה בחוץ על הארץ. מה תקיפה רב נחמן בר יצחק? רגע, אבל היה יציאת מצרים, נס שבחוץ על הארץ הוא, ואמרינן הלל, פסח. אתה אמר, לא, תשובה, לפני שנכנסו ישראל לארץ, הוכשרו כל הארצות לומר שירה, אחרי שנכנסו לארץ, לא הוכשרו כל הארצות לומר שירה. אז פורים היה אחרי שנכנסו לארץ, ויצאו ממנה, אבל אחרי שנכנסו לארץ, הוכשרה רק ארץ ישראל לומר שירה, ולכן נס שנעשה בחוץ לארץ לא אומרים עליו שירה, זה אחד. שתיים, רב נחמן אומר, קריאתה זוהי הלילה. יש ראשונים שאומרים שזה הטעם המרכזי. הרמב״ם, הבעל ועוד, זה הטעם המרכזי. רבה אמר, שנייה, רבה אמר, הנס הזה הוא לא נס שהוציאו אותנו לחירות לאומית, כמו בפסח וכמו בחנוכה, אלא מה? איך מסתיימת מגילת אסתר? ויעשם המלך אחשוורוש, מס על יהיה הים. כלומר, אחרי שניצחת את עמלק, שברת את, את זרוע הרשע, מה זה? אתה ממשיך לשלם מס לאחשוורוש. למה לא עליתם לארץ? למה לא קיבלתם חירות לאומית? למה לא ניצלתם את המעוף לצורך עלייה? נשארתם עבדים של אחשוורוש. עקד תעבדי אחשווי ראש הענן. אז לכן, הנס הזה לא הביא את עם ישראל לעלייה לאומית, לכן לא אומרים בו הלל. זאת אומרת, לפי התירוץ הזה לא צריך להגיד הלל. לפי התירוץ השני, אומרים הלל. אומרים, צריך להגיד הלל ואומרים הלל. איך אומרים הלל? באמצעות הקריאת המגילה. קריאת המגילה יש בה מרכיב של הלל. אחרי זה נדבר על זה. בסדר, אחרי הגמרא שואלת, אז אם ככה, מה אם לא הוכשרו כל הארצות לומר שירה, אז אומרת הגמרא, חזרו ליתרן הראשון אחרי שגלו. בסדר. אומר המאירי, אומר המאירי, דבר ידוע הוא שאין אומרים הלל בפורים, אבל טעם מניעתו נחלקו עליו בגמרא. יש שלוש דעות למה לא אומר הלל בפורים. או כי זה נס שנעשה בחול, או כי קריאתה זו הלילה, או כי... עקדת עבדי אחשוורוש ענן. אומר המאירי, תשמע, ולפי הטעם שקריאתה זו הילולה, נראה לי לטעם זה, שאם היה במקום שאין לו מגילה, שקורא תעלה, שהרי לא נמנעה קריאתו, אלא מפני שקריאת המגילה במקומו.
אומר, אגב, אני אשאל עוד שאלה. אין בערב? פורים שחל בשבת, לא בערב, ביום. ביום פורים. ביום פורים. לא, בלילה אין הלל. אין הלל בלילה. מה שאומרים הלל בפסח, בלילה פסח זה מנהג. וגם זה, זה סיפור אחד גדול. יש מקומות שלא אומרים. על כל פנים, לענייננו, מדבר פה על קריאת המגילה של היום, שהיא עיקר הדין, כי העיקר התקנה הייתה ביום, והימים האלה נזכרים ונעשים. קריאת המגילה בלילה זה פחות חיוב מהיום. לא ניכנס עכשיו, יש לזה הרבה הרבה דווקא מינות, לא ניכנס. אבל לענייננו, סליחה, ענייננו, אדם נמצא בלב ים בספינה, יום י"ד באדר. אין לו מגילה. יקרא הלב, עם ברכה לפי אמירי משמע. שבת, פורים שחל בשבת, קוראים את המגילה? לא, למה? חשש טלטול. אז לכאורה צריך לקרוא הלב. אתה נמצא בבית האסורים. לא, אתה דוחה את זה. נמצא בבית האסורים. מה? שבת אתה דוחה. למה דוחה? אתה קורא בסדר, י"ד אדר היום. אבל אתה קורא בסדר. מה שאני קורא זה בגלל שדחו את זה. אתה אומר, אולי דחו את זה, אז דחו את כל ה... זה מסכים. אולי. אבל על כל פנים אדם נמצא בלב ים. אדם נמצא במדבר. אדם נמצא בבית האסורים. אדם נמצא בצבא. באיזה מקום. אין לו מגילה. לפי הדין הזה שקריאתה זו הלילה, צריך להגיד הלילה. קריאתה. קריאתה מגילה. אז באמת הרב עובדיה יוסף מתייחס לזה. אומר הרב עובדיה יוסף בחזון עובדיה מגילה, פורים, בעמוד צדיק ו', אומר דבר נפלא, לא מופיע לפניכם. יש מי שאומר שמי שאין לו מגילה כשרה ונמצא במדבר או בספינה, יאמר הלל בברכה. שקריאת המגילה במקום הלל, וכשאין לו מגילה, נשאר עליו חיוב לגמור הלל. החידה מביא את זה. ויש חולקים. וספק ברכות להקל. ולכן יגמור את ההלל כולו בלי ברכה. אדם אין לו מגילה, יגמור הלל בלי ברכה. כי יש ספק. כי יש עוד תירוצים בגמרא. אז הוא מביא פה, הרב עובדיה מביא, שהואיל והרבה ראשונים סוברים שהטעם העיקרי בגמרא, זה לא הכתב דרך אשוורוש, ולא... בחוץ לארץ. נס שנעשה בחוץ לארץ, כי חזרו לטרן הראשון אחרי שגלו, נמצא שהטעם המרכזי, קריאת הזו הלילה, אין לך מגילה, תקרא את ההלל. ככה יוצא להלכה, אמנם בלי ברכה, בגלל שיש דעות נוספות. אז באמת, זה נקודה מעניינת על קריאת הזו הלילה, על עניין הלל בפורים. ובעניין הזה, בדקות האחרונות שנותרו לנו, אני רוצה להגיד לכם את דברי המרחשת. המרחשת זה אחד מהאחרונים החשובים, רבי חנוך הייגיש, והוא הביא איזושהי נקודה מאוד מעניינת להסברת דעת הבהג. כפי שראיתם, דעת בהג, בעל הלכות גדולות, לגבי חיוב נשים בקריאת המגילה, צריך עיון מאוד. הגמרא אומרת שאמר רבי שמעון בן לוי, נשים חייבות במקרא מגילה שאפן היו באותו הנס. משמע בגמרא בפשטות שהיא רמת החיוב של אישה ורמת החיוב של איש בקריאת המגילה היא שווה. וכתוב במקרא מגילה, לא בשמיעת קריאת המגילה. ובאמת גם הרמב״ם כתב שנשים חייבות בקריאת המגילה כמו הנשים. והרשי, וגם במסכת ערכים, בדף ג' עמוד א', אומר רשי, במפורש כותב רשי, בג' עמוד א' למעלה, שנשים מוציאות את הזכרים בקריאה מגילה. בבית, נגיד, אם אין בעיה של צניעות וזה, אישה יכולה להוציא את בעלה בקריאת המגילה. אם הבעל לא יכול לקרוא, לא יודעת את הטעמים, והיא יודעת את הטעמים, נגיד. היא יודעת לקרוא יפה. היא יכולה להוציא את בעלה, יכולה להוציא את בני ביתה. זה אומר, מה ההבדל? כמו שאישה יכולה להוציא את בעלה בקידוש, אתם יודעים שאישה יכולה להוציא את בעלה בקידוש. אין שאלה בדבר, זה דבר פשוט. לא ניכנס עכשיו לענודה ביהודה, דגון מרבבה, לא ניכנס עכשיו לסיפור שלי, התפללה והיא לא התפללה והיא... עזבו, עזבו. זה דיון ענק, ענק. יש על זה שוט, רבי עקיבא איגר סימן זין. לא רוצה להיכנס לזה עכשיו. למה אתם מכניסים אותי לדברים שאני לא רוצה להיכנס? אבל על כל פנים, אישה יכולה להוציא את בעלה בקידוש, להלכה. וגם בקריאת מגילה. אבל בא הבהר, בא עם התוספות, ובעקבות הבהר, גם התוספות, גם הראש וגם הרמ"א וגם אפילו השולחן ערוך היטה קצת את הדין בעקבות דברי הבעל שמסתמך על תוספתא שעצם התוספתא הזאת לא כל כך ברור מקורה ונוסחה. מה כתוב שם בתוספתא? אומר התוספות, נשים חייבות מקרא מגילה. מכאן משמע שנשים מוציאות את אחרים מדי חובתן. למה? מדי לא כתוב לשמוע מקרא מגילה, אלא חייבות במקרא מגילה. זה הכי נעמי משמע בערכים. וכאמר הכל קשרים לקרוא את המגילה, מה סיכה כל, מה זה הכל קשרים? להטו ימיים שאני להטו אנשים. משמע להוציא אפילו אנשים. אומר, אבל יש תוספתא, ובתוספתא כתוב שטומטום
טומטום זה מי שאנחנו לא יודעים אם הוא זכר או נקבה. הוא לא מוציא לא את מינו ולא את שאינו מינו. והדרוגינוס, שיש בו גם סימני זכרות וגם סימני נקבות, הוא מוציא את מינו ולא מוציא את שאינו מינו. כן, אנדרוגינוס מוציא רק אנדרוגינוס, אבל הוא לא מוציא זכר, נגיד. אומר אבל, אומר התוספות, הוא פשיטה דלא עדיף האישה מאנדרוגינוס. כלומר, אישה, אנדרוגינוס, אולי הוא אישה. כלומר, אולי אני מגדיר אותו כאישה, והוא לא מוציא זכרים. אז, כאילו, אנדרוגינוס זה אישה פלוס, נקרא לזה. אז אם אנדרוגינוס, שהוא אישה פלוס, הוא לא מוציא זכרים, אז אישה, ודאי לא מוציאה זכרים. זה לא גרם מאנדרוגינוס. ככה הוא רוצה לטעון, התוספות. וכן פסקו הלכות גדולות, ואישה מוציאה מינה, זאת אומרת, אישה מוציאה אישה, אבל היא לא מוציאה גבר. בגלל התוספת הזאת, שהיא עצמה אמרתי, יש בה נוסחאות. אומר, אז איך ניישב את הגמרא אצלנו? כתוב, אישה חייבת במקרא מגילה, פורש. חייבת כמו כולם. אומר, לא, ויש לומר, בסלקא דעתך, שלא יועיל קריאתן אפילו להוציא נשים, כמה שמלן די חייבים, והכל חייבים בשמיעה, וכו'. תשמעו, הדברים האלה של ה... תודה רבה על המים. הדברים האלה של התוספות הם באמת לא פשוטים להבנה, אבל זה השתרבב להלכה, הדין הזה של הבעל, תוספות וראש, והשולחן ערוך כתב ככה. אחד הקורא ואחד השומע מן הקורא צד לחובתו, והוא שישמע ממישהו חייב בקריאתה. לפיכך, אם היה הקורא חירש או קטן או שוטה, השומע ממנו לא יצא. יופי. ויש אומרים שהנשים אינן מוציאות את האנשים. הגה, ויש אומרים, אם האישה קורא לעצמה מברכת לשמוע מגילה, שאינה חייבת בקריאה אלא בשמיעה. זאת אומרת, הוא גם הוציא מזה גם דיון לנוסח הברכה אפילו, עד כדי כך. אבל סתם בשולחן ערוך, שלא רואים הבדל. ויש אומרים, נשים אינם מוציאות את האנשים. אבל שוב פעם אני חוזר, דעת הרמב״ם, וככה לכאורה סתם בשולחן ערוך, אישה יכולה להוציא את הגבר בקריאת המגילה, שעמד החיוב של השם. אבל דעת רבנו תם, סליחה, דעת בעלי התוספות והראש והרמה, ויש אומרים בשולחן ערוך, שאישה לא יכולה להוציא גבר במקרא מגילה, בגלל שהיא חייבת רק ברמת שמיעה ולא ברמת קריאה, וצריך להבין איך, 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 איך הגיעו לזה, אה? שבאחר של הגמרא, כאילו רק שמיעה ולא קריאה. לא, קשה, נכון, אתה צודק, בגמרא כתוב, במקרא מגילה, כולל הכל, מקרא מגילה. לכן, דעת הרמב״ם יותר חלקה בגמרא, אבל בגלל התוספתא, אז התוספות שינו קצת את הדין, ובאמת יוצא לפי אשכנזים, שאישה לא יכולה להוציא גבר, ואפילו הייתה ואמינה, היא יכולה להוציא אישה אחרת. שמתם לב, סלקא דעתך, אבל כן, היא יכולה להוציא אישה אחרת, זה פלא. נאמרו בזה הרבה הרבה תירוצים, להבנת בהג, יש איזה 4-5 תירוצים להבנת איך הוא הגיע לזה ואיך זה מסתדר, אבל הואיל ואנחנו עוסקים בעניין הלל ופורים, אז אני רוצה להגיד לכם איזשהו מהלך, אנחנו כבר בזמן פציעות, אבל אני רוצה להגיד לכם איזשהו דבר נפלא ביותר של המרחשת. המרחשת אומר, אני רוצה להסביר את הבהג. אומר ככה, ואז אני אסיים. עוד אפשר לי לומר בטעם הבהג, שאין נשים מוציאות אנשים. מויתה בגמרא. דעת רב נחמן בר יצחק, ומשום מה חיין אומרים הלל בפורים, למה? משום שקריאתה זו הללה. הרי שבמצוות קריאת המגילה נכללת גם כן מצוות קריאת הלל. אחד המרכיבים של קריאת המגילה, חוץ מפרסום הנס, יש גם מרכיב של הלל. אמרנו, הרי מי שאין לו מגילה, לפי הטעם הזה, שהוא הטעם העיקרי לפי חלק מהפוסקים, צריך לקרוא את ההלל. עכשיו, אומר, תקשיב טוב, נשים פטורות מהלל. אישה לא יכולה להוציא גבר בהלל, כי היא פטורה מהלל. היא לא יכולה להעניק לי משהו שהיא לא חייבת בו. היא יכולה להעניק לי רק משהו שהיא חייבת בו. עכשיו שימו לב, הואיל ונשים פטורות מהלל, על כן אין נשים מוציאות אנשים המחויבים בקריאת הלל שיוצאים על ידי קריאת המגילה. שמעתם מה אומר המרחשת? אומר דבר נפלא. אומר, תשמע, יש מרכיבים במגילה שאני צריך לקבל אותם. כשאני שומע ממך את המגילה, אני מקבל ממך, אני שומע את המילים של המגילה. אני מקבל את הפרסום הנס, וגם מה אני מקבל? את ההלל, את המרכיב של ההלל שמופיע בתוך קריאת המגילה. עכשיו, אישה חייבת בהלל? לא, היא פטורה מהלל, כי זה מצוות עשה שהזמן גרמה. והואיל והיא פטורה מהלל, כשהיא תקרא את המגילה, אני מקבל ממנה מגילה חסרה, כביכול. אני לא שומע את כל המילים, כאילו. למה?
כי יש מרכיב במגילה שהיא לא חייבת בו. הואיל והיא לא חייבת בו, היא לא יכולה להוציא אותי. כי אין לה את המרכיב הזה, היא לא יכולה. כל מי שהוא לא מחויב בדבר, אינו יכול להוציא את הרבים ידי חובתם. אומר הבא, אומר המרחשת, יופי, עכשיו יש לי קצת טעם להבין את הבעד, למה הוא כל כך, וגם התוספות, למה אישה לא יכולה להוציא? שאומר, היא לא יכולה לתת. עכשיו, לפי זה, יהיה נפקמין, אומר המרחשת, בין קריאת המגילה של הלילה, לבין קריאת המגילה של היום. וזה, בקריאת המגילה של הלילה, אין הלל, למה? כי הם קוראים הלל בלילה. כתוב, ממזרח שמש עד מבואו, ממזרח שמש, זה זריחה, עד מבואו, זה מבוא, מבוא זה המקום שבו השמש מגיע אליו, בא אליו. זה מערב. מהולל שם השם. מתי מהולל שם השם? רק ממזרח שמש עד מבואו. עכשיו, הלל של הלל פסחים, כבר דיברתי עליו שהוא משהו משונה. אני מדבר על ההלל הרגיל, הנורמלי, הנורמטיבי. שזה בכל הימים, זה בבוקר. אתה לא יכול להגיד הלל בלילה. אם אדם לא אמר הלל ביום, שכח אמר, גמרנו, אין תשלומי להלל. נגמר הסיפור, אין תשלומי להלל. בקידוש יש תשלומי, אבל אין תשלומי. אומר המחשת, לפי זה יוצא, שהבהג יהיה חייב להודות, כי גם הבהג לדעתו זה הטעם המרכזי. ולא אמרתי את זה משהו, אבל עכשיו אני אומר. זה יוצא ככה, שאויל והטעם המרכזי זה קריאתה זו הללה. והבעיה שאישה לא יכולה להוציא שזה מכוח, מה? שחסר לה את המרכיב של ההלל. אומר יוצא מכאן, שבלילה, שיש רק פרסום הנס בלבד ואין הלל, אישה כן יכולה להוציא. אומר, הבהג לא אמר את זה. אבל אומר המחשת, לפי דברנו, נצטרך לצמצם את הבאג רק ליום, אבל בלילה כן יכולה להוציא. הנה, תסתכלו את זה בפנים, וזה נסיים. לפי זה, אפילו לדעת הבהד, אין זה אלא בקריאת היום, אבל בקריאת המגילה בלילה, שאז אין חיוב קריאת הלל, שחיוב הלל אינו אלא ביום, כדי לפי בגמרא המגילה, יש ארבע פסוקים שמלמדים, אחד הפסוקים, זה ממזרח שמש עד מבוא, מעולד שם השם. וקריאת המגילה בלילה, אינה אלא משום פרסום מניסה, בזה נשים מוציאות אנשים שחיוב הלל שם. אז יוצא לנו שתי נפקותות להלכה בעניין הלל בפורים. אם אני אומר שהלל בפורים זה באמת, יש חיוב כזה, ואנחנו יוצאים בו בהלל מצד קריאתה זו הללה, אז יוצא שתי נפקותות. אחד, מי שאין לו מגילה בי"ד צריך לקרוא את ההלל, אמנם בלי ברכה, בגלל שיש דעות נוספות וספק פחות להקל. ושתיים, לפי אשכנזים שסוברים שאישה לא יכולה להוציא גבר בקריאת המגילה, אמנם בלילה לפי המרחשת אפשר לצדד שכן יכולה להוציא משום שאין את המרכיב של ההלל בלילה, משום שהם קוראים את ההלל בלילה. עד כאן הנושא שלנו בעניין הלל בראש חודש ובפורים, שיהיה לכולנו חודש טוב ופורים שמח. תודה רבה.